היי, מה קורה? מה היי, העניינים? מה קורה? נהדר, זה רשמי תת, אני מרגיש כן. underdressed. אני הולכת חזק על החליפות. הסטודנטיות, תמיד כשאני מגיעה לפרס, אומרות לי, די, מאיפה החליפה הזאת? מאיפה החליפה? כל פעם אני אומרת. ועכשיו דוגמה מקצועית ואישית, אם אפשר. כן, אז לסדנה אני לא אגיע מקצועית, אם לפרס אני מגיעה. כן. יש משהו מאוד נחמד שם בסטודנטים, כאילו, כנראה בגלל שאנחנו מהאזור ואנחנו מכירים את המנטליות, כאילו, מאוד, כן, היעדר פורמליות לי פחות מפריע. נכון, וחבר'ה חכמים יש שם, כאילו, פיקחים, כולם כמעט. ממש. עכשיו בדיוק סיימתי לבדוק להם עבודות, כאילו הם הגישו לי את הראשי פרקים והופתעתי ממש כן. לטובה. אמרתי לכם, דק, היא הכינה אותי לזה שהולך להיות מורכב, ואמרתי, בואנה, הם אחלה, כאילו בדקתי בבר אילן את העבודות האלה ופה, וזה לא כזה גם עם הבדל. כוונה מורידה ציפיות, כדי שנופתע לטובה. כן, כאילו יש הבדל בין הכיתת ערב לכיתת בוקר, כאילו אלה של הערב הם יותר, כאילו הם קשוחים יותר, אבל הבוקר אחלה אני לגמרי. מכיר יום עבודה. נכון, אז הם מאחרים לי לשיעור ממש, אז כאילו כבר יצרתי נוהל שמי שמגיע אחרי 4:30 זה פשוט לא נספר לו מבחינתי בנוכחות, שידע מראש, כי זה הסיוט, אנשים מגיעים בחמש, וב5:30 נגמר הזה, אז כאילו, זה הרגיש קשה לי לנו כאילו אתם סתם בערב. באים לנוכחות. כן. אצלך חייבים להגיע. כן, נוכחות חובה. אני כמו בחור סתומה, זמני רשמתי להם חמש שקורא. נקודות מיטיב, כי לא ידעתי שיש נוכחות חובה, ואז... אני אהיה ראש המטיב הזה, כי עד שכבר עושים נרמול, פתאום עוד שבוע. נכון, ועם עבודות זה מה זה קשה העניין של הנרמול? כי בבר אילן עבודות אני מנרמלת על 88, ופה חמדה אמרה לי לנסות על 84, עכשיו לא הצלחתי, עכשיו עשיתי על 86, כאילו זה לא... כן. אין איך לך הולך לך, בודק? התחלת? שמה? אין לך בודק או בודקת? לא, לצערי לבד, כאילו אני מקבלת על זה גם כסף על הלבד, אבל היא אמרה לי שזה חשוב לה שאני אבדוק אותה, כאילו שזה לא יהיה בודק. כן. מבאס, אבל... מקווה שקיבלת תוספת שכר על זה. אבל היא ממש לא משתלמת כלכלית, 30 שקל לעבודה שלוקחת לי איזה שעה לבדוק, זה... כאילו, השקעתי עכשיו שבועיים על בתור הבדיקה. סטודנטים זה היה אחלה עבודה. כן, נכון. הייתה תקופה בתואר ראשון שבדקתי איזה ארבעה מסלולים במשפט בינלאומי, והייתי במילואים איזה חודש, וחזרתי סופ"ש, חמישי עד שבת, ופשוט הגעתי הביתה והתחלתי לבדוק, ולא הפסקתי מחמישי עד שבת בערב. זה היה יואו. נורא, אבל בשבת הזאת עשיתי איזה 2,000, 3,000 שקל כאילו, מטורף. ואז ישנתי שבוע בצבא. אז אני כאילו זה יצא על שבועיים 2,000 שקל, אמרתי לעצמי, הדבר כן. הכי לא משתלם שעשיתי בחיים. כל יחסי. כן. כן. רגע, אני אעשה זה, שיתוף אני מסך, אשאיר עשית לי אותך את קרוב. האופציה? רגע, אולי נחכה בעצם? כאילו עדיף... כן, בינתיים רק נעשה אותך קרוב. אוהבים להגיע ברגע האחרון אצלנו. כן? בסדר. אנשים דיגיטליים, הם on the spot. לגמרי. בדיוק היה לי לפני שיחה עם אסף, אז כאילו אמר לי ש... Okay. אז עכשיו מצטרפת אלינו דפנה דרור. היא עבדה במשרד המשפטים, היא דוקטורנטית, היא נמצאת עכשיו בקנדה. די. מאוד סגור. נחמדה. היא גם עשתה מאמר טיפולוגיה, אבל אני כן? משתפת עם יובל. מגניב, על מה? טיפולוגיה של זכויות אדם דיגיטליות. הם פרסמו ב... כן, אני מרגישה הרבה אנשים במחקר, אני יכולה פה כאילו ממש להשתמש בהם, בכל האנשים שזה כן. היכרות חשובה. עד שבתקווה תתחיל חלק מאיתנו. לגמרי, אני רוצה להיות מוזמנת להרצאות. אהלן. היי דפנה, קורה. מה העניינים? את עדיין מקנדה או שכבר את... עדיין, עדיין. עדיין? עדיין אומר לכם בוקר טוב. עכשיו גם לנו קר, גם פה קר עכשיו. וואי, אופ, כבר שלג. היי נעמה. את מסיאטל או מישראל? מאיפה את מדברת איתנו? סיאטל. מה שלומך? טוב, גם פה שלג. כן. חיכינו לחזור לעסקים באיחור, אבל בסוף... זאת בר, תכירו. שלום. היי, נעים מאוד. כבר מהמקומות זה נשמע כמה אתם רציניות.
נראה לי שנפגשנו וירטואלית בכנס של האלף, של האתיקה, יכול להיות? של הלא של האתיקה? של האתיקה? באוסטרליה? לא, לא. בליסבון היה של הלא סוציאלי, והיה שם את הקבוצה של ה... נכון, בליסבון הייתי בכנס. כן, הייתי דרך הזום. זהו, אז כאילו זה היה כזה מול כולם, אז כאילו לא, זה לא היה מצב של היכרות, אבל זכרתי את ה... זכרתי את השם. אני הייתי כמעט היחידה שעלתה בזום, אז היה כזה מאוד. למזלך, לפחות היה לך זה, היה שם חם כאילו בצורה מטורפת. כאילו נפלנו על הגל חום, כאילו דובר בעיתונות כזה, אבל היה כנס מוצלח, ממש ענק. כן, לא הייתי, ממש. הצלחתי מכמות המשתתפים, אבל היה ממש נחמד. מה שלומך יובל? לך מזג אוויר בלונדון? מתקרר. מתקרר? כל שבוע יותר קר מקודמו, כן. מטריד. גם כאן קר, אבל לא כדי קר. יפה. טוב. תרצה לך עוד שתי דקות יובל? לא, בוא נתחיל. כן. יצטרפו תוך כדי תנועה. מעולה. אז אנחנו פותחים את שנת הסייבר שלנו. הנה, יש לנו עוד מסתבר. אוקיי. אז אנחנו שמחים לפתוח את שנת הסייבר שלנו, את הסדנה ש... מתחילה באיחור, אבל בתקווה בכל תרועה. נערך היום את בר פרג'ון מזרחי, שנמצאת איתנו. בר, נמצאים איתנו חוקרי וחוקרות מרכז פדרמן, ובנוסף יש איתנו גם שני סטודנט וסטודנטית לתואר ראשון, שחר וגל. שחר נמצאת איתנו למרות שהיא לא מרגישה טוב, אנחנו מעריכים את ההשקעה. הם נמצאים איתנו במרכז, מתלווים לפעילויות שלנו ומתעניינים בתחום, ועכשיו מצטרף אלינו גם אלעד, שאותו את מכירה. אז נציג בקצרה את בר. בר היא דוקטורנטית בפקולטה למשפטים. היי אלעד. בר היא דוקטורנטית בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. הדוקטורט שלו בהנחיית דוקטור איתי בר סימנטו ואיילת סלע. המחקר שלו עוסק בהגנה על זכויות הפרט בעידן הדיגיטלי, כשמקרה המבחן שלה הוא באמת אפליקציות דיגיטליות, המאמר שאנחנו שומעים היום הוא אחד משלושה. בר היא מלגאית חסי אוניברסיטה בבר אילן, ובנוסף היא עמיתת מחקר במעבדה למשפט, מדעי המידע ואתיקה דיגיטלית. כפי שראיתם, המאמר שלה פורסם בוילנובה וזכה לתמיכה במספר מענקי מחקר, והכי חשוב מבחינתי ומבחינת אלעד כאן, בר לאחרונה הצטרפה גם למכון תחליף למדיניות ישראלית. היא החליטה שלצד נסיקתה בשמי האקדמיה, היא רוצה להשפיע על המציאות ולקדם מדיניות. אז אולי היא תחזור להציג לנו את המאמר השני שהפוך להצעת חוק בהמשך. אנחנו כעת נעביר את הבמה לבר, ובהמשך נעבור ל-Q&A. טוב, אז קודם כל תודה רבה לטל על ההזמנה, אני מאוד שמחה להציג את המחקר שלי בסדנה. רגע, נשתף את המצגת. אוקיי. רואים? מעולה. טוב, אז המחקר שלי באמת עוסק בסיכונים אתיים, בתנאי שימוש ומדיניות פרטיות של אפליקציות דיגיטליות. אני אוהבת תמיד לפתוח את הנושא הזה עם הבעיה עצמה באיזשהו סרטון קצר שמוכיח את הבעיה בצורה הטובה ביותר. אז נתחיל איתו. רק לא עובר לי. לא רואים. לא רואים? לא, לא עובר את הזום. עכשיו. עכשיו התחיל, כן. יאללה, רגע, כן. ואז אני אעשה שייר של הסקרין, ואז לדעתי אתם תראו. אוקיי. אוקיי.
בשלומים, נכון? What are you going to do to us? What is this? What's going on? You agreed to the iTunes terms and conditions too? What? I just clicked agree. I didn't read it. I was in a hurry, you see, and I didn't know what I was agreeing to. I can't even read English. Hey, shut up in there. You all agreed to stay quiet. Hey, hey, let me out of here. This is a mistake. I agreed by accident. You can't agree by accident. There's a fail-safe built in. Even if you click on agree, another little window pops up that says, "Are you sure you agree?" and you have to click on agree again. What are you going to do to us? Everything that you agreed to in the iTunes conditions. We didn't read them. Right. Who just agrees to something they don't read? אוקיי, אז באמת עולה השאלה, מי סתם קורא, מי סתם מסכים למשהו שהוא בכלל לא קורא? אז לצערי כולנו, כשאנחנו מדברים על נגיד שכירות של דירה אפילו לשנה אחת, כולנו לוקחים את החוזה, קוראים אותו מאוד לעומק, מנהלים מסע ומתן מאוד רציני, כאילו בנוגע לשכירות, ובחוזים דיגיטליים שלפעמים יכולים להיות גם על מערכת יחסים של 20 שנה, כמו למשל הקשר שלנו עם פייסבוק, שהרבה מאיתנו יש לנו קשר איתו המון זמן, אף אחד מאיתנו מעולם לא טרח לקרוא את תנאי השימוש במדיניות הפרטיות, לא להתעדכן בשינויים שנעשים בהם, וככה לכל העולם של אפליקציות דיגיטליות, אנחנו חשופים להמון המון אפליקציות, ותמיד נכנסים לתוך תנאי השימוש במדיניות הפרטיות, ופשוט מסמנים, אני מסכים לתנאי השימוש במדיניות הפרטיות של אפליקציות דיגיטליות. הבעייתיות בזה זה שבעצם בתוך התנאים האלה, יש המון סיכונים אתיים, עליהם אנחנו נדבר בהרחבה עכשיו, שהסיכונים האלה הם מה שבעצם אנחנו מכשירים, בעצם זה שאנחנו נותנים הסכמה לאפליקציות הדיגיטליות, וזה הבעיה המרכזית בעולם הזה. ומה מטרת המאמר שלי? קודם כל נחשפתי לבעיה הזאת, כמו שכולנו מכירים אותה, על אי קריאת תנאי השימוש. ראיתי שקיימים המון המון סיכונים, ובאמת המון מאמרים כתבו על הסיכונים האתיים השונים שקיימים, אבל אף מאמר לא בא והחליט לסכם ולתכלל את כל הסיכונים האלה יחד. מה שעשיתי זה ביצעתי ניתוח תמטי איכותני, לקחתי כמעט 280 מאמרים מהארץ, מחול, קראתי את כל הסיכונים השונים שהופיעו בתוך המאמרים, ובעצם החלטתי למפות את הסיכונים לנושאים, עד שהגעתי למיצוי והרגשתי שהסיכונים חוזרים על עצמם, וככה יצרתי את הטיפולוגיה שכוללת 7 סיכונים ראשיים, ומספר סיכוני משנה שקיימים בתוכם. אז הסיכונים הראשיים הם הסכמה שלא מדעת, הגבלת פעולות משפטיות, מגבלת קריאה, פרופיילינג, עיבוד מידע, מעקב מתמיד, והעברת מידע לצדדים שלישיים, אנחנו נדבר עליהם עכשיו בהרחבה. אז קודם כל הסיכון הראשון שלנו, הסכמה שלא מדעת, כמו שאתם רואים, הסיכון הזה כולל כל מיני סיכונים משניים, שחילקתי אותם לשתי קבוצות מרכזיות, שליטה מוגבלת של משתמשי האפליקציה בנתונים, והסכמה לא ספציפית לשירות שניתן. אז מה זה אומר בעצם? אנחנו כמשתמשים, כמו שהצגתי בהתחלה, בעצם נותנים את ההסכמה שלנו לשימוש באפליקציה במידע שלנו, ובעצם מכשירים את כל הסיכונים שקיימים. מה הבעייתיות? שאנחנו בעצם נתפסים כמי שהסכים מדעת לתנאי השימוש, אבל אין לנו שום ידע ואפשרות לקבל ידע על מה אנחנו חותמים לו, ולכן אנחנו אף פעם לא יכולים להיות מוחזקים כמי שהסכים מדעת, אלא כסוג של חותמת גומי לחוזה הדיגיטלי הזה. הבעיה הזאת מגיעה משני כיוונים מרכזיים. קודם כל, אנחנו אף פעם לא יכולים לתת איזושהי הסכמה ספציפית לשירות. האפליקציות מחויבות להגדיר לנו איזושהי מטרה רחבה של שימוש בשירות, כאילו למה בכלל הם עושים שימוש במידע שלנו. אבל הרבה אפליקציות בוחרים במטרה כמו שיפור השירות, שיפור חוויית המשתמש, וכל מיני מטרות מאוד עמומות שלא מאפשרות לנו באמת להבין בכלל למה ניתן השימוש במידע, ומעבר לזה מאפשרות לאפליקציה עצמה לקבל קשת של דרכים להשתמש במידע באמצעות הגדרת מטרה מאוד רחבה. בנוסף, בעיה נוספת זה חוסר שקיפות. האפליקציות מחויבות להגדיר לנו דברים בתוך תנאי השימוש, כמו זה שהן מעבירות מידע לצדדים שלישיים, מאבדות את המידע, משתמשות במעקב מתמיד, ובאמת האפליקציות כותבות את זה. הבעיה שהן כותבות את זה ככותרת כשלעצמה, ולא מרחיבות לנו מה זה אומר. לדוגמה, העברת מידע לצדדים שלישיים, לאיזה צדדים עומד להיות מועבר המידע,
איך התבצע העיבוד, ואז אנחנו רק מקבלים כותרות, שאנחנו כמשתמשים הן לא אומרות לנו כלום. נושא נוסף שמאוד בעייתי בעיניי, זה כל העניין של שליטה מוגבלת בנתונים. קודם כל אנחנו יודעים שאפליקציות דיגיטליות הן חוזים אחידים צרכניים לכל דבר, והבעיה המרכזית זה פערי הכוחות שנוצרים בינינו לבין ספק האפליקציות. הפערים האלה באים לידי ביטוי בכל מיני סיכונים משניים. קודם כל, חוסר היכולת שלנו כמשתמשים למחוק את המידע שלנו כמשתמש. בישראל הנושא הזה בכלל לא מוגדר בצורה חוקית, כלומר אין חובה למחיקת מידע. ובחקיקות אחרות, כמו ה-GDPR למשל, זה כן מעוגן בסעיף 17 ב-GDPR, אבל למרות שהעניין הזה מעוגן, אנחנו יודעים שהחברות אולי כן מאפשרות מחיקת המידע, אבל בצורה מאוד בעייתית מבחינה פרוצדורלית. למשל, הן כותבות לנו שכדי למחוק את המידע, עלינו לפנות לטלפון הזה והזה, שבחיים לא עונים לנו בו, או למשל, שמחיקת המידע תיקח משהו כמו 3 שנים, ואז אנחנו מוצאים את עצמם מול זכות, שכביכול קיימת לנו, אבל אין לה שום תוכן, והיא לא באמת באה לידי ביטוי. עוד בעיה זה העניין של חוסר יכולת להתנות על סעיפים ספציפיים. בעצם האפליקציה, תנאי שימוש מאפשרים לנו או להסכים לכל תנאי השימוש, או להחליט שאנחנו לא מבצעים שימוש באפליקציה, אין לנו שום אפשרות למסע ומתן. נושא נוסף זה העניין של הסרת תוכן ושינוי חד צדדי. למה הנושאים האלה בעייתיים? כי בעצם אנחנו יכולים לראות במה שקיים בתוך האפליקציה כקניין הפרטי שלנו כמשתמשים. אנחנו נותנים המון תוכן, קיימים שם תמונות שלנו, היסטוריה של קשרים שלנו עם אנשים, וזה הופך להיות מעין קניין אישי שלנו. והאפליקציות יכולות ביום בהיר אחד להחליט שהן מסירות תוכן, או אפילו גרוע מזה, מורידות אותנו מהשירות לגמרי. כמובן שאין בעיה שהאפליקציות יקבעו תנאים מאוד מאוד ספציפיים שבגינם אנחנו ניצא מהשירות, למשל אם העלינו איזשהו תוכן גזעני או כל מיני דברים שיכולים ליצור בעיה שלנו כמשתמשים ברור שאם נעלה אותם יהיה לזה השלכות, אבל הבעייתיות זה שבתנאי השימוש בדרך כלל כתוב שהאפליקציה יכולה על דעת עצמה להסיר תוכן או להסיר את השימוש על פי שיקול דעתה, ולא מספיק מובן לנו באיזה דרכים זה יכול להתבצע, וזה משאיר אותנו כמשתמשים במקום מאוד עמום. נושא נוסף זה העניין של שינוי חד צדדי. בתוך תנאי השימוש עצמם, אנחנו חתומים על זה שאנחנו כל הזמן האפליקציה יכולה לשנות את תנאי החוזה, ואנחנו מוחזקים כמי שצריך להכיר את השינוי, ולהיות חלק מהשינוי הזה, וכאילו לדעת שהחוזה שלנו כולל בתוכו גם את השינויים האלה. כמובן שהעניין הזה הוא מאוד בעייתי, ורבים מאיתנו, כמו שאנחנו לא קוראים את תנאי השימוש, אנחנו גם לא קוראים את השינויים, ומוחזקים כמי שמכירים גם אותם. ועניין נוסף, שכשזה נוגע לכסף זה מעניין את כולנו, רוב האפליקציות כותבות שהן אפליקציות חינמיות, וכל מה שצריך זה רק למלא כמה פרטים וגם את כרטיס האשראי, אבל הכל בחינם והכל בסדר, שבפועל האותיות הקטנות מלמדות שהאפליקציה חינמית נגיד לחודש, ואחרי חודש היא עולה סכום מסוים, או שהאפליקציה היא חינמית, אבל הרבה מאוד מהשירותים בהם לא חינמיים, ואנחנו בדרך כלל מגלים את זה רק בכרטיס האשראי, בחלוף הזמן, ומוצאים את עצמנו בסיטואציות מאוד לא נעימות. אני יכולה לספר לכם שאחותי לדוגמה קנתה שירות של ביטוח טלפון, הטלפון החזיק אצלה 2 שנים, אבל היא שילמה 5 שנים על ביטוח של טלפון, וגילתה את זה רק אחרי 5 שנים. לצערנו אנחנו לא תמיד שמים לב לחיובים האלה, והם יכולים לקרוא חלויות מאוד רציניות. הנושא הבא זה עניין של הגבלת פעולות משפטיות. אז באמת אנחנו יכולים לראות שבסעיף 3 להוראות המועצה שעוסקת בתנאים לא הוגנים בחוזים צרכנים, מונח חוזי נחשב לא אתי, אם בניגוד לדרישת תום הלב הוא גורם לחוסר איזון משמעותי בזכויות הצדדים ובהתחייבויות הנובעות מכוח החוזה לרעת הצרכן. מה זה אומר מבחינתנו? שבעצם הרבה פעמים יש לנו הגבלה כצרכנים של פעולות משפטיות שאנחנו יכולים לבצע. כלומר, אם אנחנו רוצים לבוא ולהחליט שאנחנו מממשים את הזכויות שלנו ולהחליט לפנות להפיק של תביעה, לא תמיד תהיה באפשרותנו לעשות זאת בגלל כל מיני הגבלות שקיימות בתוך תנאי השימוש, כמו סעיף של חובת בוררות, סעיף של ברירת דין או ברירת מקום השיפוט, וגם הרבה פעמים האפליקציה מסירה מעצמה אחריות להמון דברים שיכולים לפגוע בנו בתוך תנאי השימוש. העניין הבא זה מגבלת קריאה. אז באמת, אחד הסיבות המרכזיות שאנחנו כמשתמשים לא קוראים בכלל את תנאי השימוש,
זה האורך של תנאי השימוש. אם תעשו עכשיו ניסוי, תמיד אני אוהבת לעשות את העניין הזה עם הסטודנטים שלי, נכנסים לכל אפליקציה שהיא, Waze, WhatsApp וכל מיני אפליקציות, נראה שכמות העמודים שכוללים תנאי השימוש היא לפחות מעל 10 עמודים, כלומר המון המון עמודים עליהם מסתרעים תנאי השימוש במדיניות הפרטיות. מעבר לקושי הזה, הם גם מנוסחים בז'רגון משפטי ובשפה שלא מובנת לרוב העם, וגם בצורה דו-משמעית, במשפטים כמו צלוי, עשוי להופיע, יכול להיות, כלומר אין לנו אפשרות באמת לדעת למה הכוונה. ומעבר לקשיים האלה, בוא נגיד והחלטנו לקרוא את כל 10 עמודים והיינו אמיצים וקראנו את התנאי שימוש, בתוך 10 עמודים האלה יש המון כישורים, כישורים וניווטים לאפליקציות אחרות, לתנאי השימוש של חברות הבנות, של חברות החיות, של חברת האם, וגם אליהם אנחנו מוחזקים כמי שאמור לחתום ולדעת, והם גם חלק מתוך תנאי השימוש. כלומר, הסיכוי שלנו כמשתמשים לקרוא את תנאי השימוש הזה, גם אם מאוד מאוד היינו רוצים, הוא אפסי ולא אפשרי. פרופיילינג, הסיכון האהוב עליי והמשמעותי ביותר בעיניי לפחות. אז מה זה בכלל פרופיילינג? פרופיילינג זה בעצם לוקחים את הפרטים האישיים עלינו, כמו שם, מספר טלפון, מקום מגורים, ויוצרים איזשהו פרופיל, שיש פה גם הרבה דברים טובים, הוא בעצם מאפשר תרגותים ומאפשר פרסום ממוקד. אני למשל, כשאני היום קונה בשופרסל, בשופרסל אונליין, מאוד קל לי, אני אוטומטית נכנסת לסל הקניות הקבוע שלי, מקבלת קופונים קבועים בהתאם לרכישות האחרונות שלי, ובאמת מבצעת את הקניות ב5 דקות, משהו שלא היה אפשרי פעם, והפרופיילינג יצר את האפשרות הזאת, אז אין ספק שיש בו גם המון צדדים טובים. אבל מה הבעייתיות בפרופיילינג? אז קודם כל, עצם זה שהוא משפיע על הזדמנויות עתידיות שלנו. אנחנו בעצם, הפרופיילינג נוצר בהתאם לבחירות העבר שלנו, אבל אנחנו אמורים להיות יצורים שמשתנים ומתפתחים, ובעצם זה שכל פעם נקבל את אותם פרסומים ואת אותם כתבות ואת אותם עובדות ואת אותם דעות פוליטיות, נשאר באיזשהו לולאה שכל הזמן חוזרת על עצמה, שהבחירות שלנו נשארות בדיוק אותן בחירות, וכמובן שיש בזה המון השפעה על הזדמנויות עתידיות. בנוסף, הפרופיילינג עשוי לשמש לאפליה. סתם דוגמה קטנה שיצא לי לבצע עם ידיד שלי, אני מסוג האנשים האלה שלא פריירים, נכנסים, ואם אני קונה מוצר, לוקח לי המון זמן לבחור, בודקת בכל מיני אתרים, ובאמת עושה את התכלול עד שאני מחליטה לקנות. ידיד שלי, בניגוד הוא מהפריירים, הוא אומר, אני רואה מוצר, אוהב אותו, קונה, לא מעניין אותי כמה שהוא עולה. שנינו נכנסנו בהתאם לפרופיל של כל אחד מאיתנו, אחד שקונה יותר בקלות ואחד שפחות בקלות, לאותו אתר, לאותו מוצר בדיוק, וההבדל בינינו בחיפוש הראשוני היה ממש של מאות שקלים. כלומר, זה מדהים לראות כמה שהפרופיל שנוצר עליי יוצר אפליה מבחינה מחירית בין הרשתות, בדיוק אותה רשת, בדיוק אותו מוצר ובדיוק אותו אתר. ואנחנו גם יכולים לראות את זה בטיסות, שאנשים שטסים כל פעם לאותו מקום, כנראה שהטיסה שלהם תהיה הרבה יותר יקרה ביחס למישהו שטס לראשונה, ולצערי זה גם מגיע למקומות הרבה יותר רציניים, כמו למשל שאנשים שמוגדרים כמסוכנים מבחינת סוג הנסיעה שלהם או תאונות דרכים שהם עוברות, זה גם יכול להשפיע על ביטוחי בריאות שלהם ואפשרות לקבל טיפול רפואי ודברים שהם הרבה יותר קיצוניים, חוק נתוני האשראי למשל, ודברים שבאמת הולכים איתנו למקומות הרבה יותר רציניים. בנוסף יש לנו את העניין של מניפולציה מקוונת, אנחנו יכולים לראות שהפרסומים לוקחים אותנו גם לסוג של שטיפת מוח, אפשר לראות לזה התייחסות מאוד גדולה בעידן הבחירות, שכשיש בחירות אנחנו מקבלים בדרך כלל המתלבטים, מקבלים קשת של דעות, בעוד אנשים שנוטים לאיזשהו צד מסוים תמיד יקבלו את אותם המדדים, וגם עלתה טענה ביחס לבחירות של טראמפ, שרוסיה התערבה בבחירות, ובאמת פייסבוק הייתה מוצפת בכל מיני כתבות לטובת טראמפ, לא יודעת אם זו טענה נכונה או לא, אבל זו טענה שעלתה ודי עזוי לחשוב על זה שפרופיילינג יכול לסייע בבחירת נשיא בארצות הברית. ועניין של פרופיילינג גם משפיע בנושא של פרופיל שנוצר לא למטרות האותנטיות שלו. מה זה אומר? אנחנו כשאנחנו בוחרים להתקשר עם חברה, אנחנו יוצרים פרופיל מסוים שנעשה באמת על ידינו. אבל הבעיה זה שהחברה הזאת נותנת את הפרופיל ומעבירה אותו לצד שלישי, וכך הפרופיל עלינו מתגלגל, והוא כבר לא נשאר אותנטי לבחירות הראשוניות שלנו, אלא יוצר פרופיל שהוא לא באמת מקורי ונאמן למקור. אז העולם של פרופיילינג מתקשר גם לעניין של דירוג חברתי,
לא יודעת מי יצא לו לראות, אבל סין באמת העלתה איזושהי שאלה, רצון ליצור מערכת שתדרג אזרחים, הרעיון הזה נוצר כבר ב-2014 ועדיין לא יצא לפועל, אבל זה גרם להרבה חברות פרטיות לבוא וליצור מערכות קרדיט משלהם, ואנחנו רואים שהמערכת הכי מוכרת זה המערכת של אליבאבא, שעשרות מיליוני סינים בחרו להשתתף בה בצורה וולונטרית, יצרה איזשהו ציון שמורכב מכמה בסיסים, קודם כל מעניין של קניות, ככל שאנחנו קונים יותר הציון שלנו עולה, וזה כמובן גם תלוי באיזה סוג של קנייה אנחנו מבצעים, אם נקנה חיתולים אנחנו מוגדרים כמישהו שיש לו אחריות הורית, ונהיה מדורגים גבוה יותר, בעוד שאם שנקנה משחקי וידאו אנחנו נהיה מדורגים נמוך, היסטוריית תשלומים, היה לנו איזשהו חובות, פיגורים, פרטים אישיים, ככל שניתן יותר פרטים אישיים, אז כמובן שנהיה מדורגים גבוה יותר, וקשרים חברתיים, ככל שיש לנו מעגל חברתי גדול יותר, ככל שאנחנו מגיבים ליותר אנשים, אז זה יעלה לנו את הדירוג. על מה בעצם השפיע הציון בדירוג? אפשר לראות כאן דברים די משוגעים, קבלת הלוואות ללא ערבות, טיפול מהיר בוויזה למדינות זרות, מסלול מהיר בנמל התעופה, הזמנת חדרים בבתי מלון והשכרת אופניים ללא פיקדון, והדבר הכי קשוח, מיקום גבוה יותר באתר שידוכים. תחשבו איזה עזוי זה בהסתכלות על התמונה, שאנשים ירוקים יכולים לצאת רק עם אנשים ירוקים, ואנשים אדומים יכולים לצאת רק עם אנשים אדומים. כלומר, הפרופיילינג כבר משפיע לנו הרבה מעבר לכסף, הוא גם משפיע על המשפחה העתידית שנוכל ליצור, ולוקח את זה לכיוונים הרבה יותר מופרעים. בינתיים אליבאבא היא וולונטרית, אבל אנחנו רואים שהעניין הזה גם מתפתח בכל מיני ערים שבוחרים ליצור דירוג של האוכלוסייה שנמצאת בערים האלה, למשל מי שזורק זבל, מי שעוזר לזקנה לחצות את הכביש, וזה באמת מגיע למקומות רציניים יותר בין המדינות. העניין הבא שלנו הוא עניין של עיבוד מידע. עיבוד מידע זה בעצם כל הפעולות שאנחנו יכולים לחשוב שנעשות במידע האותנטי הראשוני שלנו, למשל אחסון של המידע, שמירה שלו, כל פעולה שנעשית בו, סיווג, שינוי, כל איזושהי טרנזקציה שנעשית במידע נקראת עיבוד. הבעיות המרכזיות שלנו בעולם של עיבוד מידע, זה קודם כל שאנחנו חושבים לעצמנו שאנחנו נותנים מידע כמו שם, אין בזה שום סיכון, כי נתנו איזשהו מידע אנונימי, שכנראה לא ישפיע עלינו בשום צורה. אבל המידע האנונימי הזה, ברגע שנעשה לו עיבוד, הוא בעצם נצבר עם עוד המון מידע עלינו שקיים ברשתות, כמו הטלפון שלנו, המצב הרפואי שלנו, ואז המון דברים הופכים את המידע האנונימי הזה להיות מידע מאוד אישי, שלא היינו רוצים לחשוף עם שום אפליקציה, ואולי אפילו לא עם הקרובים לנו ביותר, ונוצר מצב שכבר אין לנו אפשרות לשמור על איזשהו מקום ומרחב פרטי אישי בגלל העיבוד שנעשה. העניין הבא, שהוא העניין שכולנו מכירים אותו בעיקר בתקופת הקורונה, זה העולם של מעקב מתמיד. אז בעצם מעקב מתמיד, גם אוהבים לקרוא לו בשם האח הגדול, אנחנו מרגישים שהטלפונים שאנחנו הולכים איתם הם סוג של האח הגדול, עוקבים אחרינו אחרי כל פעולה שאנחנו עושים. כל דוגמה אפשרית שאני יכולה לחשוב שאני עושה שיחה עם מישהו, ושנייה אחרי אני מקבלת פרסומת בדיוק על אותה שיחה, דיברתי עם בדודה שלי על נושא שלי אין שום קשר אליו, מיטה יהודית, היא עשתה סמינר על מיטה יהודית, קיבלתי מיליון פרסומים על קניות של מיטה יהודית ממש שנייה אחרי, ואנחנו באמת רואים כמה שהמעקב עלינו הוא נמצא בכל מקום ובכל דבר, המעקב עלינו הוא לא רק בצורה של אונליין בזמן שאנחנו ברשת, אלא גם באופליין באמצעות קוקיז, והבעיה במעקב מעבר לפגיעה בזכויות כמו פרטיות, אנונימיות וחירות, היא גם בעולם של אוטונומיה, כי הרי ברגע שאנחנו יודעים שמבצעים עלינו מעקב, אז אנחנו אוטומטית מתנהגים בצורה שונה ממה שהיינו מתנהגים ללא המעקב הזה. למשל, אני בטוחה שלהרבה מכם יצא להגיד במהלך הטלפון, עזוב, זה לא לשיחת טלפון, נדבר על זה בפנים אל פנים, ובאמת אין שום סיבה שנצטרך לחשוב על זה אם לא המעקב הזה, וזה משפיע על הבחירות שלנו ועל ההתנהלות שלנו, ויוצר בעיה גדולה באיך שאנחנו תופסים את החיים שלנו ואותנו כיצורים אוטונומיים. אנחנו רואים שהמעקב היה מאוד מאוד משמעות בתקופת הקורונה, הייתה ממש טענה רצינית שהפרטיות כבר מתה ואין לנו שום אפשרות לשמור עלינו כאזרחים, גם מול הרשויות, זה בא לידי ביטוי בחוק איכוני השב"כ למשל, שהיה איזשהו ניסיון להגביל את התפשטות הקורונה, והוחלט כצעד מדיני לאפשר לשב"כ לבצע אמצעי מעקב על אזרחים.
העברת מידע על אזרחים שלא התחסנו לרשויות מקומיות, למשרד החינוך, באמצעות תו ירוק, והמידע שהוא עבר, וכמובן הניסוי החברתי הגדול שרבים מאיתנו עברנו, של פייזר, שהעבירו מידע עלינו וסטטיסטיקות עלינו כאזרחים לחברת פייזר, כדי שבאמת נקבל את החיסונים בצורה מוזלת. אז כל העולם של המעקב הפך להיות מאוד משמעותי, והעלה המון שאלות ותהיות עלינו כחברה בכלל, וגם על המצב של ישראל מול העולם, והאם יש להשאיר את העניין של הטעימות מהאיחוד האירופי, מה-GDPR, שבעצם ככל שאנחנו פוגעים באזרחים שלנו מבחינת הרשויות, אז עולה השאלה כמה יש שמירה בכלל על המרחב הפרטי שלהם, וכמה באמת יש הגנה על הפרטיות, והאם נכון להשאיר את ישראל כמדינה שמגנה על אזרחיה בהיבט של פרטיות. הנושא האחרון, העברת מידע לצדדים שלישיים. אז בעצם מה הבעייתיות בזה? כולנו יודעים שהאפליקציות כותבות בתוך תנאי השימוש שהמידע יועבר לצדדים שלישיים. הבעייתיות לנו זה בעיקר בעניין השליטה, כי כשאני למשל חותמת על הסכם מול פייסבוק, אני עושה לעצמי את השיקול הקר וההגיוני, שפייסבוק היא חברה גדולה, היא מפעילה מאבטחים טובים, היא כנראה עובדת עם מיטב המוחות, והמידע שלי יהיה מאובטח. הבעיה זה שפייסבוק מעבירה את המידע עליי להמון צדדים שלישיים, שעליהם אני לא יודעת כלום, אני לא יודעת איך הם שומרים על המידע, אני לא יודעת איך הם מגינים עליו. ואז נותר מצב של המון המון פרצות אבטחה, שנוצרות בעצם העברת המידע לצדדים שלישיים, ופוגעות ביכולת שלנו בכלל לשלוט ולדעת איפה נמצא המידע. בעניין הזה אנחנו מכירים סערה מאוד גדולה של סערת וואטסאפ, לא יודעת למי מכם יצא לראות, כמו שדיברנו מקודם, יש את כל העניין של שינוי מדיניות הפרטיות, אז וואטסאפ באמת שלחה איזשהו שינוי בשמיני בפברואר של מדיניות הפרטיות, רק שהפעם איזשהו איש תקשורת החליט להסתכל על השינוי הזה, וראה שמה שכתוב בשינוי זה שהיא מעתה ואילך תעביר את המידע עלינו לפייסבוק. העניין הזה הלחיץ המון אנשים, וגרם בעצם להרבה מהאנשים לעבור לחברות מתחרות, כמו סינגל וטלגרם. החברה, באמת הדבר הזה הראה איזשהו שינוי חברתי, בזה שגם לנו כמשתמשים יש יכולת להשפיע אפילו על חברות גדולות, ווואטסאפ באמת חזרה בה מהשינוי, ואמרה שכרגע היא תדחה את הצורך למלא שוב מחדש את המדיניות פרטיות, ולבצע את השינוי הזה. אבל שוב, כנראה שכבר רובנו חתמנו על השינוי הזאת בדרך זו או אחרת, וגם כאלה מאיתנו שיש להם כבר היום סינגל וטלגרם ועוד אפליקציות שונות של תקשורת, למרות העובדה הזאת, אנחנו כנראה, כמו שנאמר בציטוט שהבאתי כאן, כנראה עדיין עם אמא שלנו אנחנו מנהלים תקשורת בוואטסאפ, וכנראה שזה עדיין נשאר כלי מרכזי, לא משנה מה היא תעשה במידע. אוקיי, אז איך המחקר שלי בעצם תרם? אז קודם כל, הצבתי מראה על כל הפגיעות שלנו כמשתמשים קיימים, ועל כל הפגיעה בזכויות שלנו, שחשוב שאנחנו נדע, לא בטוח שנעשה איתה משהו, ואני גם לא מצפה מכם להחליט שזהו מהיום, אני מפסיקה את השימוש בכל האפליקציות, אבל כן, אתם יודעים שאנחנו מודעים לסיכונים, ויודעים את ההשלכות שיכולים להיות לשימוש במידע, שהוא לרובנו כנראה השלכות שהן מעבר למה שציפינו, יוצר איזשהו שינוי בהסתכלות שלנו על העולם הזה, ואולי אפילו מחשבה מושכלת על איך נכון לנו כמשתמשים להשפיע ולשנות. מעבר לזה, זה מטיל איזשהו ספק בכלי הרגולטורי הזה של הסכמה. האם הכלי הזה הוא בכלל ישים? האם צריך להשאיר את השליטה בידי המשתמשים? אולי צריך להעביר אותה לרגולטור או לאפליקציות עצמם, ולא להשאיר את ההסכמה בידי המשתמש? וגם תרומה לשיח האקדמי, כשהצגתי את המחקר הזה בכל מיני מקומות וגם בכנסים בינלאומיים, אז באמת פנו אליי כל מיני אנשי מחשב שהחליטו ליצור כלים של למידת מכונה בהתאם לטיפולוגיה, והיא באמת יצרה איזשהו שינוי גדול גם בהיבטים האלה, כי פתאום היה תכלול של הנושא לכדי טיפולוגיה אחת. ועכשיו אחרי שהלחצתי אתכם והצגתי לכם המון המון בעיות, אז קצת כלים לאיך אנחנו כמשתמשים יכולים בכל זאת להשפיע. אז קודם כל, אני לא מצפה מאף אחד לקרוא את תנאי השימוש במדיניות הפרטיות, אבל אני חושבת שאת השינויים ואת העדכונים שמבצעים בתנאי השימוש, זה משהו שאנחנו כן יכולים לקרוא, הם לפעמים כתובים בצורה מאוד קצרה, ויש לנו אפשרות לבוא ולהסתכל, לא בהכרח, יש גם שינויים שהם מאוד ארוכים ונרחבים, אבל אם השינוי הוא קצר, לפעמים שווה להעיף מבט ולראות עדיין אם מתאים לי להישאר בשירות או לא מתאים לי. בנוסף, היום הרבה אפליקציות מאפשרות לבטל את העניין הזה של המעקב, של הקוקיז, אז כשזה אפשרי וזה לא פוגע באיכות של האפליקציה, שווה לעשות את זה.
וגם שווה לעשות את זה בנוגע לדברים אחרים. הרבה אפליקציות מאפשרות להימנע מגישה לאנשי הקשר, להימנע ממעקב מתמיד, מגישה להודעות שלנו, שזה אפשרי, צריך לסמן את זה, כל עוד זה לא פוגע כמובן באפליקציה. ובנוסף, אני בטוחה שיש אפליקציות גדולות שאנחנו כנראה לא משנה מה הם יעשו במידע שלנו, אנחנו נשאר בהם, כמו וואטסאפ ואינסטגרם ופייסבוק, אבל לפעמים יש דברים שאנחנו צריכים אפליקציה למשהו מאוד ספציפי, כמו למשל אפליקציית פנס, שכל מה שאנחנו צריכים שהיא כרגע תאיר את הפלאפון שלנו ואת ה, ולא צריכים אותה מעבר. אז אם אפליקציה כזאת נראית לנו חשודה מדי ומבקשת יותר מדי מידע, בואו נעבור ונסתכל על אופציה של אפליקציה אחרת, נראה בחנות האפליקציות, אפליקציות שפחות פוגעות בפרטיות שלנו. עכשיו אני חייבת לסייג את כל זה ולהגיד שאני לא חושבת לא משנה מה שנעשה כמשתמשים, אני לא חושבת שהפתרון הוא רק בידינו, אני אוהבת לחנות את זה כשיטת משולש, חייבים שהפתרון יגיע גם מהעולם של משתמשים, גם מהעולם של אפליקציות, שיהיו יותר מודעים לזכויות שלנו, ויחפשו כן לא לפגוע במשתמשים, במקרים שכמובן גם לא פוגעים בהם, בעלות מול תועלת, אבל כן להגן עלינו כמשתמשים, וגם לרגולטור, כי ברגע שהרגולטור יתערב יותר, יטיל יותר כנסות על פגיעה בפרטיות, וייצור חוקים יותר משמעותיים, אז אנחנו באמת נראה את השינוי הזה קורה. אז אם נראה משולש שמתקיים כולו ביחד, אולי באמת נזכה לראות הגנה משמעותית על הזכויות שלנו. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה בר, הצגה מאוד מעניינת, גם המאמר סדור וגם ההצגה מאוד ברורה. אנחנו נפתח עכשיו בעצם את הבמה לדיון חופשי, שאלות, תגובות והערות. ברשותך אני אפתח עם כמה שאלות. קודם כל אני סקרן למה בחרתי להתמקד במאמר בקבוצת הסיכון הראשונה, כי בעצם בפועל, בחלקים ממנו את כן נוגעת בהיבטים שקשורים למשל לקבוצת הסיכון השנייה, את מדברת על do educate, את מדברת איתנו עכשיו על מראה ושיפור של המצב, אז כלומר, השאלה אם יש לך תכנון נוסף, או אם במאמרים אחרים את כן עוסקת בקבוצות סיכון האחרות, או שהייתה לך פה איזו בחירה אסטרטגית. דבר שני, לגבי הפרופיילים, בעצם, האם ההגנה הנכונה בפני הפרופיילינג זה שינוי של תנאי השימוש, או דווקא כללים של הגנת הצרכן? כי אם אנחנו רק מתמקדים בתנאי השימוש, אז בעצם ההגנה מפני הפרופיילינג תהיה רק על קבוצת הסיכון הראשונה, אבל זה לא יעזור ביחד לשתי קבוצות הסיכון האחרות. תהיה נוספת היא למה בחרתי להתמקד בקליפורניה, כי בעצם ברור למה הולכים לאיחוד האירופי, אבל בעצם יש פער מאוד, יש פער בתפיסה הערכית לגבי מושגי פרטיות בין ארצות הברית ואירופה, ואפילו בנושאים שהם מסכימים עליהם, נניח גם ארצות הברית וגם אירופה זה יבשות קפיטליסטיות, אז עדיין נניח דיני הגבלים עסקיים שבאים להגן על התחרות הם גם כמאוד שונים בין היבשות, ואם קליפורניה היא המדינה היחידה שבעצם קידמה כזה חוק, אז כנראה שהיא הלכה אחרי אירופה. אז השאלה אם באמת זה תרם מבחינתך, האם קליפורניה באמת תרמה למחקר, או האם את חושבת ברמת פרספקטיביות שאולי יש מדינות אחרות שאפשר להיכנס? דבר אחרון זה הצעה. און סיטרל, סוכנות האום שהיא עוסקת במשפט מסחרי, אבל אחד הכלים העיקריים שהיא משתמשת בו זה הרמוניזציה וסטנדרטיזציה, עוסקת המון בנושא הזה ומנסה לקדם באמת האחדה של דינים ברחבי העולם. יש להם כמה מסמכים בנושא, ולדעתי זה יכול לתרום לכם מחקרי המשך, ואני אעצור פה. תודה רבה. טל, תגלים לענות עכשיו, לחכות, איך אתם... בשלב הזה אפשר לענות ישירות. אלא אם כן את רוצה לעשות, אם זה לא הספיק לך. לא, מה שתגיד. קבוצת סיכון אתה מתכוון כאילו משתמשים, רגולטור ואפליקציות, נכון? דיברת על קבוצת סיכון ראשונה שזה תנאי שימוש לא ברורים, קבוצת סיכון שנייה שזה אנשים שלא מבינים מה הם עושים, וקבוצת סיכון, וסיכון שלישי זה בעצם סיכונים מחוץ לאפליקציה. זו הייתה. כאילו, הבנתי, אוקיי. למה בחרתי להתעסק בהם בעצם?
אוקיי, אז קודם כל, הקבוצת סיכון הראשונה, אז רק למי שלא ראה, אז באמת התייחסתי לשלוש קבוצות סיכון בתוך המאמר. הקבוצה הראשונה מדברת על הסיכונים שבטיפולוגיה, שזה בעצם כל הסיכונים שקיימים לנו בתוך תנאי השימוש במדיניות הפרטיות. הקבוצה השנייה מדברת על התפיסות של המשתמשים, איך המשתמשים בכלל תופסים את העולם של פרטיות, האם גם בהינתן מדינה מושלמת שבה תנאי השימוש מוצגים בצורה הכי ברורה שיש כמשתמשים, ובכתיבה קלה והסיכונים כתובים לנו בצורה הכי בולטת שיש, האם אנחנו כמשתמשים בכלל זה יעניין אותנו ויגרום לנו לשנות את ההתייחסות. ובעולם, בהיבט השלישי, זה כל העניין של הבטחת מידע. הבטחת מידע זה היבט מאוד קטן יחסית שמדבר על הנושא של פריצות הבטחה, סחר במידע וגניבת מידע אישי, שזה גניבת זהות באמצעות ביומטרי וכל מיני כלים כאלה. אז בחרתי כאן למפות רק את הקבוצה הזאת. במאמר התייחסתי בקצרה קצת על העולמות האחרים. קודם כל, ביחס לקבוצה השלישית, הבטחת מידע, זה יחסית תחום שהכי קל לטפל בו. אנחנו רואים גם שזה מטופל בצורה יפה גם בישראל וגם במדינות אחרות. אצלנו יש את תקנות הגנת הפרטיות, הבטחת מידע, שמטפלות בעולם של הבטחת מידע יחסית בצורה טובה. כן, יש כלים מאוד נגישים בתוך החברות שהטמיעו ב-2018 בזכות התקנות וביקורות, וזה עולם שהוא גם פחות מעניין, כי בסוף הבטחת מידע זה חלק מאוד מאוד נישתי בעולם של המידע, ואם ידעו איך להגן על המידע, אני מחלקת את זה להגנת מידע והבטחת מידע, אבל אם ידעו איך להגן על המידע, אז הבטחת המידע כבר תעשה כשלעצמה. לגבי תפיסות משתמשים, זה בדיוק שני המחקרים הבאים שלי, אני חושבת שזה כלי מאוד חשוב ומאוד מעניין. במחקרים הבאים שלי אני בעצם אומרת, אוקיי, היום אנחנו רואים שהמון המון אפליקציות יצרו תנאי שימוש הרבה יותר נגישים, באמצעות כל מיני כלים. כלי של למידת מכונה, כלי של חוויית משתמש, כלי של משפט פשוט שמאוד התפתח בעולם, ובעצם אני באה ובוחנת, יפה מאוד, יש הרבה כלים, אבל האם מישהו אי פעם מסתכל על כל הכלים האלה ביחד, ועשה איזשהו מחקר מקוון, שהמטרה שלו זה לבוא ולראות איך תפיסות המשתמשים ביחס לכלים האלה, והאם הם באמת גורמים לנו כמשתמשים, להסתכל על הסיכונים אחרת, ואיך הם משפיעים עלינו, אז זה בדיוק יהיה המחקר הבא שלי, והבחירה במחקר הזה הייתה באמת לבוא ולהסתכל רק על תנאי השימוש במדיניות הפרטיות עצמם כמו שהם, ולזהות מה קיים רק בהם, הסיכונים הליבתיים שקיימים בתוכם. על עניין הפרופיילינג, אז קודם כל אין ספק שלא מספיק לעשות שינוי בתוך תנאי השימוש. במאמר שכתבתי שגם בתקווה התפרסם בקרוב כמסמך מדיניות וכמאמר, אני בעצם מציעה כל מיני כלים לאיך צריך לטפל בפרופיילינג, ואני חושבת שהוא בעיקר נוגע באמת בעולמות הצרכניים ולא רק בעולם של פרטיות. צריך לעשות שינוי תפיסתי רגולטורי, שבעצם אומר לא מספיק כבר לעשות חוק פרטיות, צריך לבוא ולאחד את העולם הצרכני עם העולם הפרטי ביחד, וליצור איזשהו חוק שירותי מידע שנותן מענה לכל קשת הכלים, שבתוכו גם יינתן מענה לעולם של פרופיילינג. לגבי קליפורניה, קליפורניה היא המדינה היחידה היום, שמאמינה בגישה שלי שהפרטיות היא לא מספיקה. ה-GDPR, ה-General Data Protection Regulation, עושה חקיקה מדהימה בעולמות של הגנת מידע, כלומר הוא נשאר בנישה של פרטיות. אני חושבת שכשאנחנו מסתכלים על עולם צרכני ועל חוזים אחידים צרכניים דיגיטליים, כבר לא מספיק להסתכל על העולמות של פרטיות. צריך להסתכל על העולמות הצרכניים בתוכם, על חוזים אחידים, על חוזים בכלל, ולעשות איזשהו שינוי כללי לכל העולם הזה ביחד. וקליפורניה היא באמת המדינה הראשונה, בניגוד ל-GDPR שמתעסק רק בהגנת מידע, שהחליטה לעשות את זה ביחד, ולכן אני בוחנת שני החוקים האלה, ומראה שבעצם למרות שקליפורניה עושה את זה, היא עדיין לא מתייחסת להמון אספקטים והיבטים, שאני מציעה להרחיב עליהם יותר. והדבר האחרון, קידום החדש של דינים ברחבי העולם, תזכיר לי רק מה זה היה. לא שמעתי, קידום? סליחה, זה היה ההצעה שלך, אז עניתי על כל השאלות. הוא סיפרה, כן, כן, כן. כן. תודה רבה. שזה אני אשמח אם תוכל לשלוח לי את ה... זה כבר מחכה לך. תודה רבה. יובל, בבקשה. כן, היה מאוד מעניין, תודה בר. רציתי שתי שאלות, אחת זה באמת אם יש לנו כבר נתונים אמפיריים על ההשלכות של הרפורמות במנגנוני הקונסנט, גם בקליפורניה וגם ב-GDPR, אם יש כבר עבודות שמראות איזה עבודה זה עושה,
ושניים, אני שמח כאילו, זאת אומרת, קצת כבר ענית בתשובה לטל למה שאני רציתי לשאול, אבל נדמה שיש מתח בין קונסנט לרגולציה, במובן זה שהקונסנט משמש בעצם היום כסוג של מכשיר לעשות, שנותן לגיטימציה לפרקטיקות שהן פרקטיקות מאוד מסוכנות, שאת מתארת את הסיכונים שלהם, ולכן אני חושב שיש שאלה, שהיא שאלת מדיניות, האם אנחנו, זה לא רק שצריך אולי לטפל בשניהם, גם לחזק את הקונסנט וגם לטפל ברגולציה, אלא האם בכלל נכון להתעסק עם הקונסנט, גם בגלל החשש שכמה שלא נפשט את זה, היעילות תישאר מוגבלת, כי אנשים התרגלו, זה עניין גם שהפך להיות איזה סוג של תרבות של שימוש, ללחוץ כן, אשר, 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 וגם צריך להגיד, יש את העניין פשוט המונופוליסטי, זאת אומרת, חלק גדול מהאפליקציות, הם מעבוד דפקטו, מונופולים בתחומים, בתחומי הפעולה שלהם, ולכן אין לצרכן בעצם ברירה. אני יכול להגיד לכם, לפני קיבלתי מאפל מיוזיק, הודעה שמעלים את תנאי השירות, את המחיר של, אני לא יודע, בטח מישהו פה שעושה אפל מיוזיק מכיר את זה, ואם אני מסכים, ודאי שאני זאת אומרת, זה לא שעניין של שאני לא מבין מה אני מסכים, זה ירד לי מהבנק כל חודש עוד $5, אבל אין לי פשוט ברירה, זה המציאות שאני נמצא בה, ולכן אני תוהה עד כמה, האם הקונסנט בכלל עושה עבודה חיובית לטובת הגנת זכויות הצרכנים, או שצריך להסתכל עליו כאל משהו שצריך להיפטר ממנו. אוקיי, תודה רבה. אז קודם כל לגבי נתונים אמפיריים, אז לצערי עדיין אין לנו נתונים כאלה. יש נתונים שמדברים על העניין של קריאה של תנאי השימוש באופן כללי, ומראים שמשתמשים לא באמת קוראים את תנאי השימוש. יש לנו הרבה מאמרים כאלה של פלורנסיה מרוטה, מאוד מעניינים, אבל עדיין לא מאמרים ספציפיים שמראים האם הכלים השונים של תנאי שימוש במדיניות פרטיות, ככל שהם יהיו נגישים יותר, ייצרו איזשהו שינוי בהיבט של תפיסות המשתמשים. זה באמת משהו שאני מקווה לחקור אותו, ואני מקווה שיהיו באמת יותר כלים שיתייחסו אליו, כרגע לצערי עדיין אין. בנוגע לשאלת ההסכמה, לצערי אני חושבת שהכלי הזה הוא כלי שהוא פועל רק לרעתנו, אין בו כמעט דברים שיכולים להגן עלינו כמשתמשים, והוא פוגע בנו בכל מיני היבטים, כאילו קודם כל בהיבטים שכשאנחנו נותנים הסכמה, אנחנו בעצם נותנים את האפשרות לפגוע בזכויות שלנו בזה שאנחנו אישרנו את הפגיעה הזאת. אני אישית חושבת שצריך להביא כאן שינוי שהוא מגיע מעולמות אחרים, למשל בעולמות של ביטוח ובעולמות של בנקים יש איזשהו מסמך מדיניות שהחברה עצמה אמורה למלא אותו ומתחייבת להציג ללקוח שלה כאיזושהי שקיפות בינה לבין הלקוח. אני חושבת שברגע שיהיה איזשהו מסמך כזה שגם כתבתי איזשהו מסמך שבעיניי צריך להיות, אז המקום יעבור מעולם של הסכמה לעולם שהחברה תהיה חייבת להראות שקיפות כלשהי, ואז היא תהיה חייבת להגן על הלקוח כדי להראות שקיפות בעולמות האלה. ממש מסמך פשוט שמדבר על כמה העברת מידע לצדדים שלישיים יש, לאיזה צדדים היא מעבירת המידע, איזה מעקבים היא מבצעת, איך היא מאבטחת את המידע, איזשהו שאלון שכל חברה תהיה מחויבת להציג בצורה שקופה בתוך האתרים שלה, ואז באמת שאלת ההסכמה קצת תצטמצם, והמקום של האפליקציות יהיה הרבה יותר משמעותי בחובות הרגולטוריות שיוטלו עליהם מהעולם של שקיפות. אני מקווה שזה ענה על השאלה. תודה רבה, יובל. תודה רבה, בר. השאלה הבאה שלנו היא של נתמה. ילד ביקש להישאר אחרון, אז אם יש עוד כאלה שרוצים לשאול שאלות, עכשיו זה הזמן. לא, אמרתי שאני לא יוצא פשוט, אבל אנחנו חוגגים את זה, שאתה נשאר איתנו בשעת האיסוף. צבר, זה באמת מסוג הדברים שכאילו אנחנו יודעים, אבל לראות את זה בצורה כזאת לא מניח את הדעת. יש לי כמה שאלות. אחד, תהיתי מלכתחילה כאילו על השימוש שלך בהגדרה של סיכונים אתיים. זאת אומרת, למה בכלל עולמות של אתיקה ולא עולמות של משפט? הרי הסכמה לא מידת ופרופיילינג וכל הדברים האלה זה בעיות שהן משפטיות, זאת אומרת, יש לנו זכות לפרטיות וכולי וכולי, אז תהיתי למה הבחירה דווקא
בעולם הסיכונים האתיים. באותו דבר של הטיפולוגיה, תהיתי עם כל הנושא של ילדים ואוכלוסיות פגיעות אחרות, שגם הן בעצם משתמשות באותם terms of use, אם זה לא מצדיק בעינייך כאילו תת קטגוריה נוספת בעצם של, של סיכונים אתיים, כי למעשה אין שום מה שנקרא הפשטה פתית כאילו בתנאים האלה, וכמעט ואין, כמעט ואין הגבלות, זאת אומרת יש מעט מאוד סינון של חותכנים. אז ברור שהם זה אוכלוסייה פגיעה יותר. והשאלה השלישית שלי היא כאילו שאלה גדולה יותר, זאת אומרת, אנחנו יודעים היום שכל הנושא הזה של תנאי שימוש והסכמה וכולי, זה מין שקר אחד גדול, כאילו בספר של הארי וולדמן הוא כותב שהרי גם ה-legal department בעצמם, כאילו כל היועצים המשפטיים בחברות האלה ומי שמנסח את החוזים להם בעצמם לא מבינים את הדבר, את הדבר. אז אני טועה, סתם מעניין אותי כאילו בראייתך את מסבירה את זה שכאילו גם בעולמות של דיני חוזים, גם בעולמות של הגבלים עסקיים, זאת אומרת יש לנו כבר עולם משפטי מאוד מבוסס לכאורה לענות על הדברים האלה, איך זה שכאן זה לא, זה בעצם לא עובד. זהו, תודה. תודה רבה. קודם כל אני חייבת להגיד שהשאלה הראשונה ששאלת אותי, זו הייתה הביקורת הראשונה שהופיעה לי על המחקר הזה בערך מכל מי שקרא אותו, למה הכותרת סיכונים אתיים. אז קודם כל אני אגיד שכבר במחקרים הבאים אני טיפה משנה אותה גם לעולם נורמטיבי באופן כללי ולא רק לאתיקה, כי אתיקה לוקחת אותנו באמת לשאלות של מוסר, שזה לא הכוונה כאן, אלא זה יותר בעולם הנורמטיבי. אבל אני כן אסביר למה אני בחרתי את המונח הזה, ואני שוב אומרת את זה ממקום של שינוי המונח לאט לאט, ועדיין לא נקבע איזשהו מונח שמתאים לתאר את זה. את האמת שטל ז'רסקי בדיוק דיברנו על הנושא הזה, והוא אמר לי, אם איכשהו מישהו יצליח לפנח את המונח הנכון להתייחס על זה, אז בבקשה תעדכני אותי גם, כי אנחנו עדיין לא הצלחנו למצוא אותו, ואני חושבת שקשה לחשוב על מונח נכון. הבחירה שלי הייתה כי אני חושבת שהסיכונים האלה בסוף נמצאים בתחום האפור, כלומר, זה סיכונים שאנחנו כביכול האפליקציה פועלת באופן חוקי, היא עומדת בכל החוקים, למשל, כשאנחנו מדברים על מחיקת מידע, אז האפליקציה כן מאפשרת את מחיקת המידע, פשוט השאלה איך היא עושה את זה, איך היא עושה את זה בצורה לא אתית, כלומר לא מוסרית באופן הפעילות שהיא בוחרת לעשות, כי היא בעצם אומרת, אוקיי, אני אתן לך למחוק את המידע, אבל ייקח לך המון זמן עד שתצליח למחוק אותו, והופכת את זה להיות חסר תוכן, או העולם של עיבוד, מותר לאבד מידע שהוא אנונימי, הבעיה שהמידע הזה כבר לא באמת נשאר אנונימי, הוא הופך להיות מידע מאוד משמעותי, ואז שוב, פעלו בצורה חוקית, כלומר זה לא נכנס לעולמות של שחור ולבן, אבל עולה שאלה אפורה של כמה זה נכון מבחינה מוסרית להשאיר את הדברים האלה כמו שהם. וזה בדיוק הבעיה בעולמות האלה, שזה לא שאנחנו רואים כאן בעיה לא חוקית, כי אחרת הטיפול בעיה מאוד פשוט, אלא אנחנו רואים כאן בעיה שהיא נעשית בין שתי עולמות, והיא נכנסת עדיין לתחום אפור שאין לו איזשהו פתרון. זה היה המחשבה שלי. לגבי ילדים ואוכלוסיות פגיעות, אני לא התייחסתי לזה במאמר שלי, אבל אני חושבת שבהחלט הנושא הזה, קודם כל הוא נושא ענק, הוא דורש התייחסות שונה לגמרי, כי הסכמה של ילדים שונה לגמרי מהסכמה של מבוגרים והיכולת שלהם להבין דברים. אני כן מקדישה לנושא הזה פרק שלם בהצעה שלי, בהצעת חוק שאני מציעה של חוק שירותי מידע דיגיטלי. בעיניי האוכלוסייה הזאת חייבת התייחסות אחרת, ואין לה שום התייחסות הגיונית היום. היו כל מיני הצעות חוק שדיברו על איך צריך להתייחס לקטינים במרחב הדיגיטלי, אבל אני לא חושבת שעדיין פה הנחה הנוסחה באופן מלא, וזה נושא רחב וגדול שחייב לתת עליו התייחסות. לגבי השאלה האחרונה, אני חושבת שכל העולם המשפטי נע בין במקומות האלה, כלומר, בסוף החוזים האלה זה חוזים אחידים דיגיטליים, גם החוזים האחידים שאנחנו רואים של אוטובוס או של זרה בקופון שאנחנו מקבלים, הם עדיין נשארים בגדר אותה רמה של חוזה, וגם הם זה חוזים שכתובים בצורה לא מובנת, שאנחנו כצרכנים בדרך כלל לא מבינים אותם, וגם ההסדרים שנמצאים בהם עדיין לא התאימו את עצמם לעולם הדיגיטלי, אז אני לא בטוחה שזה נכון להגיד שמקומות אחרים במשפט כן התאימו,
בגלל זה אני חושבת שההסדרה הזאת צריכה להיות הרבה יותר רחבה מעולמות של הגנת מידע, היא צריכה ללכת לעולמות של צרכנות בכלל, וכחלק מזה שינוי מאוד גדול בעולם של חוזים וחוזים צרכניים דיגיטליים, שזה עולם משמעותי ביותר היום, שעדיין לא ניתן לו איזשהו מענה. תודה רבה. תודה רבה, בר. התשובה על האתיקה מול נורמטיבי מעולה, אבל את יכולה פשוט להגיד שהמאמר כבר פורסם. אז... אלעד, בבקשה. אני רואה אותך. אה, טוב, פתאום היה לי כזה... היי. אלעד, הצפת לשאול? אני נראה לי קנתקתי לרגע. לא, חיפשתי אותך, אז אני התערבתי שאלה קפת. טוב, תודה, בר. באמת, אני מצטרף למחמאות. זו הייתה גם פרזנטציה נהדרת וגם יופי של מאמר. תודה רבה. וזה לא מפגש ראשון שלי איתו, כמו שאת יודעת, אז אולי הפעם הגעתי למחשבות קצת יותר... קדימה, אז אני כבר, אני לא ממש שואל על התוכן עצמו, על סתם מחשבות שעלו לי הפעם. אחת, רוב התיאור שלך מתייחס לסיכונים שאנחנו חווים אותם במערכת היחסים שלנו מול אותו ספק שירות, מול הפלטפורם, מול החברה, מול האפליקציה. והיתרון, אני חושב שהיתרון הכי גדול של טיפולוגיה זה שהיא אוספת ככה הרבה מאוד, במקרה הזה הרבה מאוד סיכונים, ומציגה לנו אותם בצורה שמאפשרת אותו לחשוב על, על, על הסכנה או הבעיה הגדולה בצורה קצת יותר עגולה, ואולי גם לחשוב מהם הפתרונות המתאימים. ודווקא מהמקום הזה, יכול להיות שלמות מלאה של הטיפולוגיה הזאת תסתכל על הסיכונים שקורים לנו כתוצאה ממערכת היחסים החוזית הזו, לא רק בתוכה. כי את הסיכונים האלה אנחנו חווים לא רק במערכת היחסים שלנו מול החברות, אנחנו חווים אותם גם בהשפעה על היחסים שבינינו המשתמשים לבין משתמשים אחרים, וגם בינינו לבין המדינה שיותר ויותר עושה שימוש במידע שקיים שם, ובדברים שמיוצרים כתוצאה מאותם תנאי שימוש. אז אני לא בדקתי את זה אמפירית, אבל נראה לי סתם לדוגמה שפרופיילינג זה גם משהו שיכול גם סתם מעסיק שעכשיו מעניין אותו לדעת עליי דברים עושה. כלומר, אני חווה נזקים גם מערכת יחסים מול סתם איזשהו מעסיק פוטנציאלי או מול בת זוג פוטנציאלית, כל מי שרוצה עכשיו לבדוק עליי דברים, ולא רק מול המידע שהחברה יכולה לעשות עליי. והעובדה שיש לנו מעין יומן ארוך כזה שמתעד בדיוק מה עשינו ומה אמרנו וזה, אני שוב, בלי לבדוק אמפירית, אני מניח, השפיע מאוד על תביעות לשון הרע, כי העיר נתניהו בטח הכפיל את מה שראינו פה לפני 20 שנה. אז יכול להיות שמיפוי טיפולוגי שלם גם מסתכל על המערכות יחסים הללו ויזהה גם סיכונים שנובעים בהם. זה אומר שאני שמתחבר לזה, הוא גם קצת נוגע בנקודה שיובל אלה על ההסכמה, זה דווקא כשאת שמה את כל מערכת הסיכונים הזו ככה מול הפרצוף של הקורא, זה קצת אני חושב מעורר סקפטיות ושאלה בכמה הסכמה יכולה להמשיך להיות אלמנט שמשנה משהו, וגם ברמה יותר דוקטרינרית משפטית, גם הדיני החוזים יכולים לתת איזשהו מענה למערכת היחסים הזו. בסוף אנחנו נעים היום לכיוון שהסיכונים הללו כבר לא יקרו רק עם חברות שאנחנו בצורה אקטיבית מודעים לזה שאנחנו לקוחות שלהם. יש... תירת מידע שלנו, המעבר לצדדים שלישיים ורביעיים והכל, נראה לי שפשוט זה קצת גדול על דיני החוזים ואולי אפילו גדול על ענף משפטי מסוים אחד כדי להתמודד איתו, ודווקא מה שאנחנו רואים היום, מתחילים לראות באירופה לפחות, לא מההיבט של ה-GDPR אלא יותר מההיבטים של חקיקה כמו ה-DSA שמנסים
להסתכל על מערכת יחסים בכל מה שנוגע לבקרת תכנים ברשתות חברתיות ובפלטפורמות מקוונות. אולי הכיוון הוא יותר ללכת לשם, למקום שלא נשען על הסכמה, אלא על רגולציה שמסתכלת על מערכת הזכויות שצריך לתת לצרכן מול הדבר הזה, לא רק כצרכן, אלא כאינדיבידואל, ודרך שם פשוט לייצר איזושהי מערכת יחסים יותר דמוקרטית, יותר מבוססת על ערכים שהיינו רוצים לראות באים לידי ביטוי. זהו, סתם כמה מחשבות. שוב תודה. תודה רבה, אלעד. קודם כל, בנוגע לטיפולוגיה, אז אני מסכימה איתך, הבעיה המרכזית בעולם הזה, שהוא לוקח אותנו להמון המון כיוונים בתוכו, כלומר, גם לעולם של לשון הרע, אבל גם לחוק זכויות היוצרים, וגם לעולם, כמו שדפנה העלתה מקודם, של קטינים, וגם לעולמות של בריונות ברשת, שזה תוצאה מאוד ישירה של העולם של רשתות חברתיות, התאבדויות של ילדים, פגיעה בביטחון, ביטחון המדינה. אז כאילו כשבניתי את הטיפולוגיה, וגם זה חלק מאותה הבעיה שהייתה לי כשניסיתי ליצור הצעת חוק, זה להחליט איפה עובר הקו, איפה אני יוצרת איזשהו קו ברור שאומר לי, לכאן אני מתייחסת, ומעבר לזה זה מקום של מחקרים עתידיים של עוד פיתוח. אני מסכימה איתך שבהיבט הזה הטיפולוגיה לא עונה לכל סוגי הסיכונים החיצוניים. אני כן חושבת שיש מקום ליצור באמת אולי עוד טיפולוגיה, אולי עוד כלי שמדבר על הסיכונים החיצוניים שלוקחים אותנו לשלב הבא באמת. כאילו אנחנו רואים הרבה הצעות חוק למשל על העולם של בריונות ברשת, שהיא השלכה מאוד קשה שהעולם הדיגיטלי של פייסבוק, כמה שבעצם העולמות האלה, החברות האלה הן כבר לא באמת חברה, הן מדינה בפני עצמה שמנהלת אותנו, וגם לזה יש המון השלכות, וגם באמת בהקשרים המדינתיים, סעיף 19 בחוק הגנת הפרטיות, שמאפשר למדינה לעשות מה שהיא רוצה בשם ההגנה הביטחונית. אז זה שאלות שהן גדולות מאוד, ואני חושבת שכן חייבים להתחיל לתת להן התייחסות. חושבת שההתייחסות לזה באמת צריכה להיות במקומות הרגולטוריים, אבל גם שם צריך להחליט על איפה שמים דגש ואיפה לא, כי זה באמת יכול ללכת לכל המרחבים, כי היום הכל נעשה בעולם הדיגיטלי. לגבי הסכמה, כמו שאמרתי גם ליובל, אני חושבת שבאמת חייבים למצוא איזשהו פתרון, בין אם זה רגולציה באמת, כמו שהצעת, שיוצרת איזשהו עולם של זכויות צרכניות חדש שמגיע ממדינות אחרות. בישראל לצערי, כמו שאנחנו רואים היום, במקום ליצור זכויות, אז לוקחים כל מיני חקיקות ישנות שהתעסקו בנושא, ומנסים לתת תיקונים על תיקונים על תיקונים שלא באמת יוצרים איזשהו שינוי, אלא פשוט מראים שאנחנו עושים בלי באמת לעשות, שזה קצת בעייתי בגישה, ובאמת זה משהו שחייב להשתנות, ואני חושבת שהנושא הזה חייב לזכות להתייחסות שהיא הרבה יותר מקיפה, כמו שבאמת הבינו במדינות אחרות, כי גם במדינות אחרות ובקליפורניה, שלמשל נתתי לדוגמה, בהתחלה כן לקחו הצעה קיימת, אבל אחר כך הבינו שזה לא מספיק, שצריך להביא איזשהו שינוי שהוא כללי יותר, שייצור איזשהו מרחב חדש, איזשהו הסתכלות שהיא משלבת כמה דינים בתוכה, כי הדינים הקיימים כיום כבר לא נותנים מענה לעולם הזה. זה... כאילו, אני מאוד מסכימה עם הנקודות שלך, לצערי, אני לא יודעת כאילו אם אפשר להתייחס לכולם בתוך... לא, זו לא הייתה שאלה, שזה שאלה התשובה, זה היה פשוט להמשיך את השיח. כן. במקום מאוד, מאוד טוב, אני חושב, וזה נותן רעיון. תודה. תודה רבה, אלעד. תודה רבה, אלעד ובר. נותרה לנו שאלה אחרונה של סדריק. ברוך בוחה. שלום לכולם. שלוש נקודות ממש מהירות, זה ממש מעניין. הדבר אחד, רק אני הגעתי קצת מאוחר, אז אם אני פספסתי משהו אז סליחה, אבל אחד מהשאלות שעלו לי תוך כדי זה האם כל האם ובאיזה מידה כל הסיכונים האלה משתנים בעולם המטאברס. האם המטאברס הוא רק amplifies אותם סיכונים, או שיש משהו נוסף שהוא עושה? אז אני רק סגרן לדעת אם חשבת על זה ומה את חושבת על זה. דבר שני, בנוגע למה שאמרת על אונציטרל, אז במקרה אני עובד לא מעט, עבדתי ועובד לא מעט עם אונציטרל מטעם משרד המשפטים, ואחד מהכישלונות הגדולים של אונציטרל בשנים האחרונות היה ספציפית באחד הנושאים שאת דיברת עליו, זה הבוררות.
עבור צרכנים. הם ניסו לעשות פרויקט של Online Dispute Resolution, וזה נכשל, למה? בגלל שהייתה, היה הבדל מהותי בתפיסות בין ארצות הברית ואירופה, על האם בוררות יכולה להיות, האם אפשר, כאילו, האם צרכן יכול להתחייב מראש לבוררות, והאמריקאים אומרים, כן, ODR זה מצוין, אם הוא מתחייב מראש, זה פשוט חוסך לכולם הרבה כסף, וזה מביא לפתרון, והאירופים אומרים, לא, בוררות לצרכנים, זה צריך להיות opt-in אחרי פרוץ הצרסוך, בגלל זה הפרויקט נכשל, ולמה אני אומר את זה? כי בעצם באונסיטרל, כל הנושא של צרכנות הוא מאוד טעון, זה לא הבית הטבעי, לטפל בבעיות של צרכנות, זה לא אומר שאי אפשר לעשות דברים שם, אבל זה עדיין כאילו משפט מסחרי בינלאומי, שבעצם הדגש הוא על בין חברות. אבל יש עדיין דברים מעניינים מאוד שקורים שם, שאם את מעוניינת אני יכול לספר לך ולקשר אותך עם האנשים הרלוונטיים בהמשך. ודבר אחרון זה רק לכולם אני אומר, כרגע מתקיים באתיופיה, ה-Internet Governance Forum, שנוגע בול בכל הנושאים שאתם מדברים עליהם כרגע. Internet Governance Forum זה משהו של האום, שקוראים מדי שנה, כל פעם במקום אחר. זכיתי להשתתף בזה כמה שנים, לצערי לא השנה, אבל כל הדיונים מתקיימים באופן היברידי, ואפשר לצפות בדיונים בזמן אמת וגם לאחר מכן, בזמן אמת בזום וביוטיוב. ו-it's a mixed bag, כאילו זה הרבה כנסים ופאנלים, לא כולם באותה איכות, אבל עדיין יש הרבה דברים, והנושאים שאת מדברת עליהם, הם מדהיגים את כל הקהילה הבינלאומית עדיין היום, כאילו, וזה מדהים לראות איך אחרי 10-15 שנה של ניסיון עם רשתות חברתיות, זה עדיין אותם בעיות שחוזרות על עצמן, ו... מקבלות דגש כל שנה עם פרסומים שונים שהיו עם סקנדלס, שכל שנה בא עם הסקנדלס שלה, אבל עדיין זה אותם שאלות, ועדיין מנסים למצוא פתרון של משילות לדבר הזה. אז אם את רוצה כותרת של האתגר, אז אני הייתי קורא לו אתגר של משילות, אבל זה לא רק זה, אני מבין, אבל זה מאוד קשור לדברים האלה. אז קודם כל תודה רבה, אני אשמח באמת שתפנה אותי לדברים הרלוונטיים שהצגת, נשמע לי מאוד מעניין, ובנוגע למטאברס, שאלה מעניינת, לא יצא לי לחשוב עליה, אני חושבת שאולי זה משפיע, כאילו פשוט זה מעצים את הסיכונים עצמם, ולוקח אותם צעד קדימה, בעיקר בעולמות של מעקב, או שהעיבוד הוא כבר עיבוד הרבה יותר משמעותי של מידע, וגם הפרופיילינג עצמו, כאילו לאיזה מקום הולך הפרופיילינג, הרי כבר אתה יוצר לעצמך איזושהי אישיות, זה כבר לא פרופיל שנשאר אפקטיבי ובאיזשהו עולם מופרך, אלא ממש נוצרה לך אישיות פרופילית שנמצאת שם על המסך, אז נראה לי כאילו שזה פשוט לוקח ומעצים את הדברים צעד אחד קדימה, כמו בעצם כל התפתחות טכנולוגית חדשה שהולכת ונעשית, ורק אני אתייחס לעניין הבינלאומי, שבאמת מה ש... טוב ולא טוב בנושא הזה, זה שהוא בעיה בינלאומית של כולנו, כי לא משנה איפה יצא לי לדבר על זה, הנושא הזה הוא נושא שהוא הרבה יותר גדול ממדינה אחת, הוא נושא שסוחף את כולנו, והוא נושא שהוא, יש לו השפעה על חיי כולנו, וככל שהטכנולוגיה הולכת ונעשית יותר משמעותית, אז ההשפעה הולכת וגדלה גם בהיבטים הבינלאומיים, בעיקר. תודה רבה. תודה רבה, בר. ברשותו של סדריק, אני אפגע בפרטיותו ואעביר אלייך את המספר טלפון שלו, שתוכלו להמשיך להיות בקשר בנושא הזה. אני חושב שהיה היום שיח מאוד מעניין, מאוד מגוון. נצל את ההזדמנות לומר מזל טוב לגדי, שמשמש כרגע בתפקיד סופרמן, חוקר, דוקטורנט, אבא ומנהל פרויקט ERC. מזל טוב. מזל טוב. בעולם מתוקן היית מקבל חיבוק ולא מזל טוב לזום, אבל עכשיו גדי גם סופר מחלה, אז אנחנו שומר עלינו. תודה רבה לך בר, זו הייתה דרך מעולה להתחיל את הסמסטר, תודה רבה לכל מי שהצטרפו אלינו, אנחנו מצפים להמשיך את הפעילות,
יובל, אתה רוצה לומר מילה על ה-ERC לפני שמסיימים, שבעצם משתלב עם ה... לא, זה מבדיחה אחרת. אני רק רציתי לסיים ולהגיד שתודה רבה לכולכם, ואם מישהו רוצה עוד מידע, או אתם מוזמנים כמובן ליצור איתי קשר, טל, אם תרצה לפרסם את המייל שלי, או אני אשמח כמובן ש... בקרוב לפרסם את המייל שלך באתר שלנו, על הדף של עמיתת המחקר. אז תודה רבה לכולם ולכולן, והמשך בוקר או ערב רגוע ונעים. תודה רבה. ביי לכולם. ביי, תודה רבה. תודה, להתראות.